פויה, הילדה רעה של טיק טוק בועלה בויה, לא מתאמצת, לא אכפת כמה צפו בה, רדפת מותגים אז היא דוהרת כמו בומה, וזה הזוי, דופקת לי ריקוד רק להדליק פה את האקס, מאמי תירגעי בלי להתאמץ, יש פלקס, יודעת המילים בעל פה כל טקס, נוהגת לבלות אבל אין לה ברקס, רוצה לשתות, תביא בלוגה, מעביר הכל הזיכרות לי בבלובה, מה היא טוב, בוא נגובה, הפנים מבוע אבל השאר מקובה, שיש חברות מגבעתיים שתתה יותר מדי והיא צריכה קצת מים כולם כבר הבינו שהיא לא שמה תשומת לב כדאי שתשב לא מסוג הבחורות שתשים לך עוקב היא כל היום בטיק טוק יש לה מאהב לא מחפשת כסף היא זורקת 100,000 יציאות בערב רוצה לשתות בלוגה אין לה יום הולדת כל הנרות על האוגה על חפתך מימונה על הלגונה הכי יפה בפער יש לה לוק שלא נגעו בה מה אתה קורא לי יפיפייה? קורא דופשניה. אז מה אתה קורא לי פייפייה?